טוב, ממשיכים עם קסטרו, אבל עם הצד היפה שלו. אתמול ערכו שם יום צילום בהשתתפות הפרזנטוריות דאר זוזובסקי, נטע אלחמיסטר ושחקנית החיזוק עדן סבן. Give it to me. אני אחיב נפשי, אחיב נמרה, בטיילת על המדרכה. יום שמשי בחמים בטיילת של תל אביב. הזדמנות טובה עבור עדן סבן לרקוד קצת. זה כיף לרקוד בטיילת שכולם מסתכלים? אני אגיד לך, הטייק הראשון כזה, הלב שלי היה כזה רגע שאני לא אשכח מה אני צריכה לעשות, אבל ריקוד זה ריקוד, וכשאתה נכנס לזה, אז אתה נכנס לזה. לא הסתכלתי, כאילו, בעצירות כזה, אני מבחינה שיש מלא אנשים, שותה כוס מים וחוזרת. עדן הצטלמה אתמול יחד עם נטע אלחמיסטר ודאר זוזובסקי לפרסומת החדשה של קסטרו, כל אחת בלוקיישן אחר. על הפסקולה, אגב, בנות להקת איווה. היינו בגג מהמם בדרום תל אביב, עשו קיר שלם של גרפיטי, במיוחד בשביל הפרסומת שזה הולך להיות מהמם, ונראה לי שגם ישאירו את הגרפיטי הזה שם, שזה בכלל מגניב, השארנו חותם כזה, יש. אתם הגעתם מאוחר מדי, אני כבר רקדתי, אני סיימתי את הסצנה שלי, והופתעתי, אני אגיד לך את האמת, כי רקדתי המון שנים בילדות, אבל מאז לא יצא לי לרקוד. ופתאום אני מסתכלת, ואני כזה מוגזמת ומתפרעת, ואני אומרת, וואלה, סבבה, יש לי את זה קצת, כאילו, אני יודעת לזוז. והנה עוד משהו שלא יצא לנטע לעשות בזמן האחרון, או בכלל, לטוס ללפלנד. יש מקום כזה באמת? יש מקום כזה באמת, אני גם לא ידעתי עד שלא אמרו לי. שם היא הולכת להנחות את העונה השלישית של מצב טיסה, שהנחו בעבר מטלי גדון ושני חזן. אין ספק שמבחינתי אולי זה מקפצה למשהו גדול. האם אני שומע פה אולי תקוות להחליף את שלומית מלכה בעונה הבאה של The Voice? לא, קודם כל שלומית עושה את זה מהמם, אני מאוד אהבתי איך שהיא. האם אני שומע פה אולי תכנונים על האח הגדול שעובר לרשע? מה שיבוא יבוא ו... אי אפשר לדעת לאן זה יוביל. רגע, תודה רבה, נתראה. בלפלנד, נראה לי. היד הראשון. לא מאמינה לסיטואציה הזאת עכשיו. איך הפלתי את עצמי עכשיו עם הרעיון הזה? יואו. צהריים טובים לכל צופי חדשות הבידור. מה קורה? אני פה בים. צהריים טובים לכל... רגע, שנייה. נתראה בפרסום, אתם תראו אותו בקרוב על המסכים. ותיהנו מהכתבה. חייבים.